מיידית. יש דרכים שניתן להוכיח חיים לאחר המוות. אחד, על ידי גלגול נשמות, שאנשים חוזרים לעולם שוב פעם, מזהים את עברם הקודם, כשעברם לא לפניהם, ומאתרים מקומות, אנשים ואישים שהיו בעברם, מזדהים בפניהם ומספרים להם מה היה ביניהם. חשיפה עם מיכה לימור. שלום רב, אדיב אבו עסי, נער דרוזי בן 13 שנולד בשפרעם, חי עם הנשמה של נוהד אבו רוקון מן הכפר אוספיה, ששירת במשמר הגבול ונהרג ערב לידתו של אדיב. הוא נהרג כאשר קרס בניין משמר הגבול בצור שבדרום לבנון. לא היינו מספרים כאן את סיפורו של אדיב אלמלא נבדק בידי פסיכולוגים שאומרים כי הוא שפוי ונורמלי ורגיל, ואלמלא זכה לתמיכת העדה הדרוזית, שאחד מסודות הדת שלה הוא גלגול הנשמות. לכן גם העתיקה משפחתו של אדיב את מגוריה משפרעם לאוספיה, כדי שהנער יחיה קרוב למשפחת המת שנשמתו בקרבו. שלי, עז. אני מרגיש זה אבא, ואני מאמין בגלגול נשמות. וככה אלוהים אמר. אני צריך לזכור שהייתי גדול, עכשיו אני קטן, ויש לי בן. זה משהו ש... זה התחיל בערך כשהוא היה בערך בגיל שלוש, בן שלוש. היה מבטא שמות בצורה נכונה, ואז כל הזמן הוא רצה כביכול לפגוש עז. הם לא ידעו מי זה עז, הם חשבו שהעז זה השכן שלנו. שקוראים לו אבו לעז. לא התייחסנו. אני בכל אופן, בשבילי, זה היה משהו שאני בכלל לא האמנתי, למרות שאצלנו כולם מאמינים. אני, בשבילי התופעה הזאת היא דבר בלתי אפשרי, שבן אדם יחזור ויזכור. אז כשבאה אחותה של נבילה אלינו, וסיפרנו את המקרה הזה, וידענו שהיה אירוע בחודש נובמבר, והבן שלי נולד בחודש נובמבר, אז היא הבטיחה לבדוק את זה אצל המשפחה של נוהד אבו רוקון, זכרונו לברכה, שנהרג, והבן שלו במקרה קוראים לו גם עז. ציר הדמים בפיגוע חבלני בבית הממשל הצבאי. שנה בדיוק לאחר שקרס בניין הממשל בצור וקבר תחתיו עשרות חיילים ושוטרים של משמר הגבול. נוהד אבו רוקון, זכרונו לברכה, איש משמר הגבול בן 38 מאוספיה, נטמן בחלקה הצבאית בבית הקברות באוספיה. אני אדיב. אני האיש שהיה בגלגול שעבר נוהד. ואני שירתי במשמר הגבול. ונפטרתי בלבנון, בסור. הוא חי שתי עולמות כאילו. עולם של ילד בגיל ילדות, עולם של גבר שהוא זוכר את עצמו כבחור במשמר הגבול, כאבא לילד, כבעל אישה, והוא דואג להם. יום אחד אני יושב פה, נכנסו אליי אדיב, שהיה ילד קטן, יושב בגיל שלוש, שלוש וחצי, אבא שלו ואמא שלו. הוא איך שהוא נכנס אמר להם זה נזי. ישבנו פה כמה אנשים וזה, הוא זכר אותי ואמר זה נזי. אני חושבת שהלכנו ביחד, הוא רצה שהוא יראה לי את הבית של רונט. הוא בא הביתה, נכנס לי כאן, כאילו שזה, זה הבית שלו. הוא הכיר את המקום למרות שזה היה לא שלו, אבל הוא הכיר את זה פה. אז גרו אנשים אחרים,
הוא התחיל לשאול איפה הדברים האישיים שלו, איפה המדים, הוא התחיל לחפש, אשתו הייתה פה, גם השכנים פה, אנשים, הוא רצה להראות, הוא השתכנע בפנים שיש לו הרבה דברים פה. באתי לכאן, חפשתי את המדים שלי, וחפשתי גם את החפצים האישיים שלי, גם החפצים האישיים. רוצים שיראה לכם את זה? זה החולצה, ברגע שהוא ראה את זה, אז הוא התרגש מאוד. אתם רואים? כאילו שהוא רוצה להוכיח את משהו. אז הוא התחיל להראות לנו, את רואה? אמא, את רואה? הנה, אני הייתי, זה מה שאני הייתי. זה המספר השני שאמרתי לך, וכמו שאמרתי לך, 4-4-6-5. שאל את רונית בפגישה הראשונה, אם היא זוכרת אותו? זאת רונית. זאת האישה שלי שהייתה בגלגול הקודם. היא לא רוצה להצטלם כי היא דתייה, רונית. שאל את רונית אם היא זוכרת איך שהוא היה מאמן את הכדור עף. רציתי את הטרנינג. אמרתי לה לרונית איפה הטרנינג שלי. אמרה לי, תחפש אותו, אני לא יודעת איפה. שמרתי את זה שנים, אני... עכשיו אני שכחתי. אז באתי, חיפשתי בכל המקומות, לא מצאתי. באתי לה... כאן, מצאתי את הטרנינג ואת החולצה, חולצת האמונים. Theosophy, or the Theosophical principle, has been a motivating influence on many prominent people. From Einstein to the great 18th century inventor and scientist Benjamin Franklin, to the early and lifelong member of the Theosophical Society, Thomas Edison, this is the common background of truth upon which they all draw, the perennial philosophy, as Aldous Huxley called it. And the scientists of the mind, too, have found echoes in Theosophy. Carl Jung, Nietzsche, Schweitzer, all had known and documented affinities with the concept of reincarnation, which, as we know, is basic to Theosophy.